ביום חמישי האחרון נערך בגני התערוכה בתל אביב כנס מנהלים של המרכז הישראלי לניהול. את הכנס פתח ראש הממשלה אריאל שרון, את הנגב ייצגה חברת לוצאטו את לוצאטו, משרד לעריכה ורישום הפטנטים הגדול בישראל ומהמובילים בעולם. העסק שלנו הולך ונעשה יותר ויותר חשוב בכלכלה עתידית. אבל לנו אין ספק שבישראל לפחות לא נותנים את המשקל הנכון לצורך בהגנה על קניין רוחני בכלל, שפטנטים זה החלק משמעותי שלו. בישראל אין שום השקעה ממשלתית במערכת הפטנטים, להפך, המערכת הפטנטים היא פרה חולבת יפה מאוד לאוצר, שמקבל את כל הכספים ומחזיר למערכת מעט מאוד, ולא מאפשר לה לתפקד כמערכת מודרנית בשום צורה שהיא. במושב הטכנולוגיה של הכנס לקחו חלק כמה אישים נכבדים כמו מנכ״ל מירס, ראש סוכנות החלל הישראלית, חברת הכנסת לאה נס ודוקטור כפיר לוצאטו, שדיברו כולם על חשיבות הפיתוח הטכנולוגי לעתיד הכלכלה הישראלית. הנושא הזה חייב להיות מוטמע וברור במדינת ישראל, לעמוד בראש סדר העדיפויות. המחקר והפיתוח זה הסעיף שמעלה צמיחה במשק. יש פה בעיה מאוד גדולה של חוסר רצון או חוסר הבנה של הגופים הממשלתיים בדחיפות ובצורך לטפל בתשתיות האלה. רק יום לפני כן התפרסם הדוח של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, שמצביע אומנם על צמיחה גבוהה במשק, אך גם על העובדה כי שיעור העוני גדל בתקופת שר האוצר נתניהו. יש בהם תחומים שזה לא מגיע לכל השכבות, ובהחלט התוכנית הכלכלית, גם אם היו בה באמת יתרונות שמעלים את הצמיחה, עדיין ישנם שכבות רבות שנפגעו, וצריך להתייחס אליהם בצורה פרטנית ולמצוא את הפתרונות לשכבות הללו. לא הרבה חברות ייצגו את הנגב בכנס. אנו הצענו לראש סוכנות החלל להקים משגר לוויינים ליד באר שבע, במטרה לנסות ולהפריחו. השיגור הוא בעיה מערכתית, גיאוגרפית, ומישראל ניתן לשגר רק לכיוון הים התיכון, מערב, ולכן ההצעה לא ישימה. ניסיתי להבין מאת לוצאטו מה הפטנט המוזר ביותר שרשמה, אך היא סירבה בנימוס לגלות לי. המגוון הוא מאוד רחב של דברים שאתה נתקל בהם ואתה מטפל בהם ומגן עליהם, מהדברים הפשוטים ביותר ועד הדברים באמת המורכבים מאוד. משהו שגרם לך להרים גבה, אמרת, מה אתה, את זה אתה רוצה לחשוב? יש לא מעט דברים כאלה, אבל פטנטים לא צריכים להיות על המצאות גדולות בהכרח, גם על דברים פשוטים, לכאורה דברים טריוויאליים. ואני חושבת שאחת הסיבות שהפריפריה והנגב בפרט לא מתפתחים, ברגע שהתעשיית ההייטק הופכת לתעשייה המשמעותית בישראל, והיא לא מופיעה באזור הנגב, היא לא קיימת באזור הנגב, אז זה אומר הכל. החברה שלכם ממוקמת, המשרד הראשי ממוקם בדרום? למה בעצם? שאלה מצוינת. הסיבה העיקרית היא סיבה של הרצון שלנו להיות בנגב. אני נזהר מלהשתמש במילה שמתחילה בצדיק, שהיא לא פופולרית היום. אני יכול לעזור לך. כן. המילה ציונות כמובן לא... זאת אחת הסיבות. הסיבה השנייה שהיא קשורה לזה, זה איכות חיים.